טוב, ערב מדליקים בעזרת השם נר ראשון של חנוכה. כל המהות של חג החנוכה היא מהות רוחנית. כמו שכתוב, וקבעו שמונת ימי חנוכה אלו בהלל ובהודעה. גם מי שלא אכל לביבות, מה הדין? יצא ידי חובה, לא? המהות של החג זה לא לביבות ולא ערב לביבות. מהות של החג, קבעו שמונת ימי חנוכה אלו בהלל ובהודעה. והמעניין הוא, כן, המעניין הוא שבדרך כלל שבת של פרשת וישב היא יוצאת בשבת שלפני חג החנוכה, ושבת של חג החנוכה יוצא פרשת מקץ, נכון? ככה זה בדרך כלל. השנה יצא לנו משהו שונה. שבת פרשת וישלח היה שבת שלפני חג החנוכה. השבת הזו בעזרת השם, שבת וישב, שבת שחג החנוכה חל להיות בתוכו. 44 שנים לא יצא לנו שבת וישב בחג החנוכה. הנה, עכשיו שוב פעם חוזר הגלגל אחרי 44 שנה. אבל בדרך כלל פרשת וישב ומקץ הם סובבים סביב חג החנוכה. למה? כי החלומות שיש בפרשיות האלה, אם זה החלום של יוסף, אם זה החלום של שר המשקים, החלומות של שר המשקים ושר האופים, אם זה בפרשת מקץ החלומות של פרעה, יש בהם קשר בל ינותק לחג החנוכה, כפי שנראה בעזרת השם מה שנספיק. אז ככה, חלום יש בו ממש או אין בו ממש? אדם חלם חלום בלילה, קם בבוקר, צריך לחשוש או לא צריך לחשוש? חלומות שווא ידברו. מצד שני אנחנו רואים שיש לנו הטבת חלום, והגמרא כותבת אדם שחלם חלום ילך אצל שלושה מאוהביו. אז יש משמעות בחלום או אין משמעות בחלום? אז בואו נראה. יוסף הצדיק, כן, ברכת כהנים, בדיוק. יוסף הצדיק בפרשה שלנו חולם שני חלומות. החלום הראשון מה? והנה אנחנו מאלמים אלומים בתוך השדה. כולם אוספים אלומות בתוך השדה, והנה קמה אלומתי וגם ניצבה, כולם מסתובבים סביבי, משתחווים לי. הולך יוסף מספר את זה לאחים, מה אומרים לו האחים? המלוך תמלוך עלינו, המשול תמשול בנו, ויוסיפו עוד צנו אותו. אם האחים הגיבו לו בצורה כזו, המלוך תמלוך עלינו, המשול תמשול בנו, מה אתה חושב, שאתה תהיה מלך וכולם מסביבך? זאת אומרת שהחלום יש בו ממש או אין בו ממש? אם החלום לא היה בו ממש, מה היו אומרים ליוסף? חזק וברוך, חלמת חלום, תהיה בריא. לא, הם מגיבים לו כאילו החלום הולך להתקיים. המלוך תמלוך עלינו, המשול תמשול בנו, זאת אומרת שהחלום, שהחלום באמת יש בו ממש. שוב פעם חולם יוסף את החלום השני, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, ויקנאו בו אחיו ואביו, שמר את הדבר. מה זה שמר את הדבר? המתין וציפה לראות מתי החלום מתקיים. זאת אומרת שאתה לא אומר דברי חלומות לא מעלין ולא מורידין. החלום באמת יש בו ממש, כמו שכותבת הגמרא, כמו שכותבת הגמרא במסכת ברכות, או דף נון זין, שהחלום יש בו אחד מ-60 בנבואה. אם החלום יש בו אחד מ-60 בנבואה, זאת אומרת שהחלום יש בו ממש. ככה גם ראינו אצל יוסף, אצל יעקב אבינו בפרשה הקודמת. והיה חלום, והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. חולם לך יוסף חלום בלילה, בבוקר מה נהיה? מתעורר יעקב בבוקר, וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה, אין זה כי אם בית אלוהים. הוא לא אמר חלומות שווה ידברו, הוא התייחס לחלום בכובד ראש. גם שר המשקים ושר האופים חולמים חלומות. זה רואה שלושה שריגים, זה רואה שלוש סלים, קמים בבוקר הפנים שלהם זועפים. למה? הם רצו לדעת מה הפתרון של החלום. אם החלום אין בו ממש, אז מה אכפת לכם? קמתם בבוקר, חלמתם חלום, מה שהיה היה, נחכה ללילה הבא. לא ככה. אתה רואה שמה? הפנים שלהם זועפות. למה הפנים שלהם זועפות? רצו לדעת הפתרון של החלום. ובעיקר יש לנו את החלומות של פרעו, שתי חלומות. שני חלומות, והן פותר אותם לפרעו. היו כל מיני שפותרים, אבל למי לא היה פותר? לפרעו לא היה מי שיפתור. למה לפרעו לא היה מי שיפתור? כי הוא חלם גם כן את הפתרון. זאת אומרת שהוא רצה מישהו שיפתור לו בדיוק כמו הפתרון שהוא חלם. מכל זה אתה רואה שהחלום, שהחלום באמת יש בו ממש. ככה גם כותבת לנו הגמרא במסכת נדרים בדף ח'.
אדם חולם חלום בלילה, מה החלום שלו? שמנדים אותו, עושים לו נידוי בחלום. קם בבוקר, מה צריך לעשות? אומרת הגמרא, אמר רבי יוסף, נידוי בחלום, צריך 10 בני אדם שיתירו לו את הנידוי. ואיזה 10? לא ייקח 10 אנשים פשוטים, וגם לא 10 שלומדים, 10 שלומדים ומרביצים תורה לרבים גם כן, שהזכות שלהם גדולה כדי להתיר לו את הנידוי. אם אין לו 10 שמרביצים תורה, אז מה ייקח? ייקח 10 שלומדים. ואם אין לו 10 שלומדים, מה יעשה? אומרת הגמרא, ילך לפרשת דרכים, יגיד שלום ל10 אנשים, הם יחזירו לו שלום. אומר המאירי, שעשרה מחזירים לו שלום, כאילו מתירים לו את הנידוי. איתרת לו את הנידוי, לא צריך לחשוש יותר מהנידוי. אז החלום יש בו ממש או אין בו ממש? צריך 10 לומדי תורה, מרביצי תורה, זאת אומרת שהחלום יש בו ממש. ככה גם כותב לנו המדרש, מה זה? הוא לא יודע באיזה שעה הוא חולם. הוא חולם עכשיו בלילה, הוא לא יודע איזה שעה זה. אם היו אומרים לו את השעה זה מצוין. אז בוא נראה. אומר, נכון, אומר לנו המדרש, רגע, אומר לנו המדרש, בא יהודי אחד לפני רבי יוסי ורבי חלפתא. אומר לו, אדוני הרב, חלמתי חלום שכל הירושה של אבא שלי נמצאת בקפודקיה, שם מקום. מה אומר לו רבי יוסי בן חלפתא? תגיד לי, אבא שלך היה פעם בחיים שלו בקפודקיה? אמר לו, לא, אבא שלי בחיים לא היה בקפודקיה. אמר לו, אבא שלך לא היה בקפודקיה אף פעם? יש לי עצה. מה? לך לבית, תתחיל לספור את הקורות. הרי בזמנם הבתים ממה היו עשויים? קורות בתינו ארזים, נכון? ראיתנו ברותים. לך תספור 20 קורות, מתחת לקורה מספר 20, שם נמצא הקעקורה של אבא שלך, של הירושה. אמר לו, מחילה הרב, אני דר בעמידר, אין לי 20 קורות, 2.5 חדרים, 8 קורות, זהו, מסתיים הבית שלי. אומר לו הרב, אין בעיה, תספור 8, שהגעת לקורה השמינית, מה תעשה? תחזור אחורה, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 18, 19, 20, מתחת לזה נמצא מטמון. הרב צוחק עליי, לך, בדקת, לך תבדוק. הלך בדק, התחיל לספור, 1, 2, 3, חוזר חלילה, שוב פעם משלים עוד 4, 20, חופר, חבילה של דולרים. מה שאמר לי רבי יוסי ברבי חלפתא, זה נכון, הנה אתה רואה, בדיוק ככה. שאלו את רבי יוסי ברבי חלפתא, איך ידעת שהמטמון נמצא מתחת הקורה ה-20? אבא שלו גם בא אליך בחלום וגילה לך? אמר להם, לא, שכן בלשון יוונית, קוראים לקפודקיה. מה זה קפודקיה בלשון יוונית? קפו זה עצים, כן? קיה זה 20. אז אמרתי לו, לך תספור 20 עצים ותמצא, הנה הוא מצא. אז החלום יש בו ממש או אין בו ממש? יש בו ממש גם כן. היה אבא של הרמב״ם, מה קראו לו אבא של הרמב״ם? רבי מימון, עד גיל 30 לא התחתן. לילה אחד בא אליו איזה זקן בחלום, זקן לבן יורד על פי מידותיו. אומר לו, לך לעיירה הסמוכה לקורדובה, הוא היה גר בקורדובה. לך לעיירה הסמוכה בקורדובה, יש שם קצב אחד. תגיד לו שאתה רוצה להתחתן עם הבת שלו. מה אני אלך לקצב וגיד לו שאני רוצה להתחתן עם הבת שלו? תעורר בבוקר, חלומות שווה ידברו, הוא לא התייחס לזה. בא בלילה השני, שוב פעם מה קורה, עוד הפעם בא הזקן הזה, אמרתי לך ללכת לעיירה הסמוכה לקורדובה. ליד הבית שלך, יש שם את הבעל האיטליז הזה, הקצב. לך אליו, תחתן עם הבת שלו. לא השגיח בו. בלילה השלישי עוד הפעם בא אליו. אמר, אם הוא בא אליי 3 פעמים בחלום, סימן שמה, יש בזה איזה עניין. הלך לשם, אמר לקצב, שלום, יש לך בת? ומי שלח אותך? אמר לו, בא אליי איזה זקן בחלום, אמר לי שאני אתחתן עם הבת שלך. הוא אומר, גם אליי בא. יאללה, בוא נעשה חתונה. עשו חתונה, מי נולד? נולד רבי משה בן מימון, הרמב״ם. איך שנולד הרמב״ם, אמא שלו נפטרה. איך שנולד, באותו הזמן שנולד, מיד היא נפטרה. ואז הלך רבי מימון ונשא אישה אחרת וכו'. אם הוא לא היה שומע על החלום הזה, אולי היינו מפסידים את הרמב״ם, לא? הנה אתה רואה, הוא שמע על החלום, בזכות זה נולד הרמב״ם, מאיר את עיניהם של ישראל. אז מכל הדוגמאות האלה שאנחנו אומרים, אתה רואה שבאמת החלום יש בו עניין.
אתה לא יכול להגיד החלומות שווה ידברו. החלום באמת, יש בו עניין. החלום יש בו, אחד מ-60 בנבואה, כמו שאמרנו. מי זה זה כן? לא כתוב. כן. אבל, תראו, נביא עכשיו גמרא שכותבת בדיוק הפוך. הגמרא במסכת סנהדרין בדף למד. הגמרא כותבת לנו ככה. אדם, אבא שלו נפטר. היה עשיר. כל יום הוא יודע, אבא שלו מביא חבילות לבית. איפה שם את זה? הוא לא יודע. כל השבעה הוא חושב, רגע, איפה הירושה? איפה אני אקח את הירושה? כל השבעה הוא מצטער, איפה הירושה? איפה הכסף? בלילה אומרת הגמרא, הרי שהיה מצטער על ממון שהשאיר לו אביו, ולא היה יודע איפה הוא, הוא בא בעל החלום. מי זה בעל החלום? יש אומרים בעל החלום, זה מלאך הממונה על החלומות, ויש אומרים בעל החלום, מי היה? אבא שלו. אמר לו, הממון שהשארתי לך, לך מתחת לתנור, באבן השלישית, תחפור שמה מטבעות של זהב. כל זה תיקח, יש לך שמה, כך וכך מטבעות זהב מדויקים. טוב, תודה רבה אבא. לך מתחת לארון השני, יש לך שמה דולרים. רגע, חכה שאני ארשום, הוא אומר לו, לא? הוא בינתיים בחלום, שלא ישכח. הוא אומר לו, איפה כל המטמונות שלו? בשנייה האחרונה מה הוא אומר לו? אבל תדע, כל הכסף הזה של מעות מעשר שני. מה זה מעות מעשר שני? פירות שהיית צריך לאכול אותם בקדושה, אתה מחלל אותם על מה? מחלל אותם על מטבע. את המטבע הזה אתה מעלה לירושלים, כי הרחק ממך המקום, אתה אוכל את זה שם. זאת אומרת שעכשיו כל הכסף שהוא מוצא, אם הוא ימצא, זה כסף שלו או לא שלו? זה כסף של הקדש. טוב. התעורר בבוקר, ישר מה? אמר ברכות התורה, הלך לחפש. לחפש תחת התנור, בדיוק כמו שאבא שלו אמר לו, בדיוק. הולך תחת הארון השני, בדיוק. במידה, במשקל ובמסורה, בדיוק. עכשיו, האבא גם סיים את החלום. מה היה הסיום של החלום של האבא? מה היה הסיום? שהכסף הזה מה הוא? כסף של הקדש. מה עושים? בא לפני החכמים, אומר, רבותיי, מה לעשות? הכסף הזה של מעשר שני, או הכסף הזה אני יכול להשתמש בו? מה אמרו לו? אמרו לו, דברי חלומות, תדע לך, דברי חלומות לא מעלין ולא מורידין. אני שואל אתכם, החלום הזה נראה לכם אמיתי או לא אמיתי? כן. 100% אמיתי. הוא אומר לו, פה יש כך וכך 100,000 דולר, פה יש 100,000 מטבעות, פה יש יורו, פה יש ככה. הכל נכון. למה אתה אומר לי שהספר של החלום לא נכון? לא, הכל נכון, אבל הכסף, מה אתה עושה איתו? הוא לא מעשר שני, אלא מה הכסף? הכסף חולין. לא יקדש, הכסף חולין. אם אתה רואה שהרשע של החלום הוא נכון, למה שהספר של החלום לא יהיה נכון? אז מפה אתה רואה שדברי חלומות לא מעלין ולא מורידין, אתה לא מתייחס לחלום בכלל. המעניין הוא שרמב״ם וגם מרן השולחן ערוך, הם פסקו לנו את שתי הגמרות האלה ביחד. מצד אחד הרמב״ם פוסק לך שאדם שנידו אותו, בחלום, מה צריך לעשות? צריכים 10 אנשים לעשות לו התרה, זאת אומרת שהחלום יש בו ממש. מצד שני כותב לנו הרמב״ם שמה? אדם שבא בחלום לבן שלו ואמר לו, השארתי לך ירושה, אבל כל הכסף הזה שים אותו בבית כנסת מוסיוף לצדקה, מה הדין? לא צריך. דברי חלומות לא מעלין ולא מורידין, הוא לא חייב לתת. רוצה ייתן, הוא לא חייב לתת. הכסף הוא שלו. על המעשר אתה דואג? בסדר, יביא את המעשר. ככה פוסק לנו הרמב״ם את שתי הגמרות האלה להלכה. ככה פוסק לנו גם כן מרן. מצד אחד מרן בהלכות נדרים פוסק לנו, אדם שנידו אותו בחלום, מה הדין? צריך 10 בני אדם להתיר לו את הנדר. מצד שני פוסק לנו הרמב״ם אותו דבר. ישנת בלילה, בא אבא אומר לך, ירושה נמצאת במקום פלונית, אבל הכל לצדקה, מה הדין? אתה לא צריך לתת את זה לצדקה. קח את זה, תשים את זה בבנק, הכל בסדר. אז תחליט לי, אז החלום יש בו ממש או החלום אין בו ממש? האמת שאת הקושייה הזו יקשו הרבה מהראשונים. מצד אחד אנחנו רואים מנידוי שחוששים לחלום, מצד שני לא חוששים. גם התשבץ, הוא שואל את השאלה הזו, והתשבץ בא ומקדים לנו מה שכתבה הגמרא בברכות דף נוני עמוד ב', רבה רמי, רבה במקשה. מה? פסוק אחד כתוב, אם יהיה נביאכם אדוני, במראה אליו אתוודה, בחלום אדבר בו. זאת אומרת שמה? קדוש ברוך הוא מעביר מסר דרך מה? דרך חלום. מצד שני איך כתוב? והחלומות שב ידברו. זאת אומרת שהחלום אין בו ממש. זה הקושייה של הגמרא. מה מתרצת הגמרא?
כאן על ידי מלאך, כאן על ידי שד. מפרשים באמת גם כן מתחבטים, מה זה כאן על ידי מלאך וכאן על ידי שד? מלאך ושד כפשוטו, או מלאך זה פירושו איזה גילוי משמיים, ומה יש לנו שד, מה הכוונה שד? שד זה מהדמיון שלו, מה פירוש? אומר לנו התשבץ, יש הרבה מחשבות, או חלומות יותר נכון, שבאים לאדם בלילה מחמת מה, לא רק מחמת מה שהוא ערער ביום, מחמת המאכל שהוא אוכל, אז העדים של המאכל שעולים לו לראש, נותנים לו לחלום בלילה כל מיני חלומות. תראו, מתי בעיקר האדם יש לו חלומות כל מיני גבוהים, מתי, באיזה יום בשבוע? ליל שבת. למה ליל שבת? הוא אוכל דגים, אוכל חלה, שותה קצת ערק, לא? הוא יהיה שעה שבע, הולך לישון כבר, שמונה, הכל טוב ויפה, מה אתה רוצה? העדים של המאכל עולים לו לאיפה? העדים של המאכל עולים לו לראש, ברגע שהעדים של המאכל עולים לו לראש, מתחילים לבלבל אותו. אז הוא מתחיל לחשוב כל מיני מחשבות וכל מיני דברים. חלומות כאלה לא מעלים ולא מורידים. למה? כי החלום הזה זה או בא מירורי ליבו של יום, או שבא לו על ידי מה? על ידי העדים שעלו מהמאכל שהוא אכל, אין בזה ממש. אבל יש חלומות באמת שהקדוש ברוך הוא רוצה להעביר לאדם מסר, ועל ידי החלום הקדוש ברוך הוא מעביר לאדם מסר, מעין מה שהיה עושה הקדוש ברוך הוא לנביאים, שהיה מדבר איתם דרך חלום. לכן בא תשבץ ואומר, אין כאן סתירה בין הגמרות. למה אין כאן סתירה בין הגמרות? מקום אחד ראינו שחלומות לא מעלים ולא מורידים, הוא יכול לקחת את כל הכסף שהאבא אמר לו לצדקה, כן? הוא יכול לקחת את זה בשבילו, נכון? כל הכסף של ההקדש, מה שנקרא מעשר שני, הוא יכול להשתמש בזה בשבילו. מצד שני ראינו שנידו בחלום, צריך עשרה להתיר לו. איך זה מסתדר ביחד? אומר לנו התשבץ, תירוץ נפלא מאוד. מה? שיש לך ספק ממון, נכון? עם הממון הזה של הקדש או לא של הקדש. מה אני אומר? או כי ממונה בחזקת מראה. מה פירוש המילים או כי ממונה בחזקת מראה? תעמיד את הממון בחזקת מי? בחזקת הבעלים. האבא שמו יעקב, הבן ראובן. האבא נפטר, כל הירושה למי הולכת? ליעקב. עכשיו בא האבא בחלום ואומר לו, תשמע, הירושה שהורשתי לך, זה לא שלך, זה שייך להקדש. עכשיו הממון ביד מי נמצא? ביד האבא או ביד הבן? ביד הבן. אז או כי ממונה בחזקת מראה, תעמיד את הממון בחזקת הבעלים. מי הבעלים? הבעלים זה הבן. לכן אמרו לו, נכון שאבא אמר לך שפה יש 100,000, פה יש 200,000, פה יש לך כך וכך והכל נכון, אבל מה שאמר לך אבא בספר שכל הכסף הזה צדקה, מה הדין? זה לא צדקה. למה? כי הממון אצלך, אתה לא יכול לעשות מצוות על חשבוני. אבל אם נידו בחלום צריך 10 בני אדם להתיר לו, למה? זה לא ספק ממון. מה זה נקרא פה? ספק איסור. אם נידו, אז אסור להיכנס ב4 עמות שלו. אסור לך לעלות אותו חזן. אסור לך להתחתן עם הילדים שלו. אז ספק איסור. אני לא יודע אם חלום יש בו ממש או אין בו ממש. אז ספק איסור, מה עושים? עושים מטרה. צריך 10 בני אדם שיתירו לו את הנידוי. הנה, תירוץ יפה. על פי דברי התשבץ הזה, בא בשוט חלקת יעקב. הוא נשאל שאלה יפה מאוד. מה היה? היה אדם אחד נפטר, קברו אותו בתל אביב. טוב, קנו לו קבר, לא כוחים, קנו לו קבר תחת כיפת השמיים, הכל טוב ויפה. אחרי השבעה, אחרי השלושים, בא אבא בחלום לבן, מה הוא אומר לו? תתעורר, אני רוצה שתיקח אותי להיקבר בהר הזיתים. טוב, לילה הראשון, הבוקר שהתעורר הבן, לא התייחס לחלום. בא בלילה השני האבא עוד הפעם, מה הוא אומר לו? אני רוצה שתקבור אותי איפה? בהר הזיתים. תוציא אותי מהקבר, תעביר אותי להר הזיתים. אתה יודע מה זה להעביר מת ממקום למקום? זה לא דבר פשוט, זה לא באמירה בעלמה. יש חרדת הדין, דבר קשה מאוד. בלילה השלישי בא אליו שר וזועף. דע לך, אם לא תעביר אותי, אני אעניש אותך. זה כבר קם, אומר, לילה הבא אני לא הולך לישון. שלוש פעמים הוא בא אליי בחלום, הלך לרב, אומר לו, אדוני הרב, אני עשיתי לאבא קבורה, הוא אומר לו, לפני חודש ימים, שמתי לו מצבה, משיש גרנית, עם עציץ, הכל יפה. עכשיו הוא בא אליי בחלום, מה אומר לי? תעביר אותי להר הזיתים, אדוני הרב, אני מפחד ללכת לישון. אני צריך להעביר אותו או לא צריך להעביר אותו? מה אתם אומרים? צריך, אתה יודע מה זה לפתוח קבר של בן אדם? איזה חרדת הדין ואיזה כתרוג זה עושה? אם זה הוא בא מלמעלה במיוחד, יש לו אישור מלמעלה.
אבל מה אם דברי חלומות לא מעלים ולא מורידים? בא הרב חלקת יעקב, כתב לו כל מיני תירוצים שהוא לא צריך להעביר אותו, ואחד מהתירוצים הוא כתב על פי דברי התשבץ הזה. מה? להעביר קבר זה עולה כסף או לא עולה כסף? עולה כסף. הבן חייב לקבור את האבא? חייב. קבר אותו כבר? עכשיו בא האבא, מבקש ממנו שהוא ישתמש בכסף שלו בשביל מה? כדי שיעביר אותו להר הזיתים. אתה עכשיו להעביר אותו להר הזיתים, זה עוד 30-40 אלף. ועוד לפתוח את הקבר ולהביא חבר קדישה, ולעשות באותו היום גם כן צום וכו' וכו'. אחרי שהכסף הזה עכשיו, הכסף של הירושה, איפה נמצא? אצל האבא או אצל הבן? אצל הבן. אתה לא יכול להוציא ממני, עם כל הכבוד לאבא, שבא שלוש פעמים בחלום, והכסף עכשיו לא נמצא ברשותו, אלא נמצא ברשותי, אני לא חייב להעביר אותו. אני רוצה להעביר אותו, זכותי להעביר אותו. אני חייב להעביר אותו, אני לא חייב להעביר אותו. אפילו שיש לנו כלל, מה אתה רוצה לשאול? מצווה לקיים דברי המת. או. יש מצווה לקיים דברי המת. נכון. מה זה? אז חייב או לא חייב? שואל הרב, אבל כתוב מצווה לקיים דברי המת. אבל לפני, לא אחרי. מה זה מצווה לקיים דברי המת? אדם עשה צוואה חי, הילד מה צריך לעשות? לקיים עכשיו שהאבא מת, הוא חייב לקיים מה שהיה. אבל אין מצווה לקיים דברי המת אחרי שהוא נפטר. זהו. אז אחרי שיש לו פסק הלכה שהוא לא חייב, כשם שיסכימו בדין של מטה, כך יסכימו מה? בדין של מעלה, ולא חייב. מה באו לו לחלום? אז עכשיו, הוא רוצה להעביר אותו? אז הוא הלך שאל רב. הלך שאל את חלקת יעקב. חלקת יעקב כתב לו כמה תירוצים, כמה צירופים שהוא לא צריך. אחד מהצירופים זה לפי דברי התשבץ הזה. שמה אומר לך התשבץ? הכסף הזה עכשיו איפה נמצא? אצל האבא או אצל הבן? אצל הבן, אתה לא חייב להוציא הוצאות. מה שהתורה לא חייבה אותך. זה עוד שאלה. עכשיו בוא נגיד פסק אם הוא צריך, אם מותר לו בכלל להוציא, זה עוד שאלה בפני עצמה, אבל לא הגיעו לזה. גם בשו"ת שיבת ציון, הוא גם שאל את השאלה הזו, שאמרנו, איך מצד אחד אתה רואה שהחלום יש בו ממש, מצד שני אתה רואה שהחלום אין בו ממש. והוא כתב, תירוץ יפה. גם כן, יש חלומות שבאים לאדם על ידי המאכל, ועל ידי הדמיונות, ועל ידי הרהורים. אומר לך ככה, אתה, האבא בא בחלום לבן, אומר לו, כך וכך יש תחת התנור. הבן הלך בדק 300 אלף דולר, מצוין. אבל הכסף הזה צדקה. למה אני לא מתייחס למילים שהוא אומר הכסף הזה צדקה? למה? אומר לך, תמיד אנחנו הולכים אחרי מה? אחרי הרוב. רוב הכסף שיש לאנשים בארנקים פה עכשיו, זה כסף של צדקה או כסף של חולין? חולין. אז הכסף הזה חולין. אבל בא הבעל החלום בחלום ומנדה אותו, אבל אדם שנידו אותו בחלום, זה לא ספק ממון. מה זה נקרא? ספק איסור. ספק איסור, כן, זה ספק סכנה, סליחה. ספק סכנה, לא הולכים אחרי הרוב. תראו, בזמנם היה בעיה לשתות משקין מגולי, נכון? למה יש בעיה לשתות משקין מגולי? שמא שתה מהם נחש והטיל בהם הרס. ואם יש לי משקה שהוא ספק מגולי, מה הדין? גם אסור. למה? זה לא ספק איסור, מה זה נקרא? ספק סכנה. אז בא האדם אז באו בחלום ונידו אותו, זה ספק סכנה, אולי יש עליו איזה פורענות. אם יש עליו פורענות, מה כותבת לנו הגמרא? מה הדין? צריך 10 בני אדם שיתירו לו. אז עכשיו, איך אני יודע אם החלום הזה הוא באמת חלום נכון או לא נכון, או באיזה שעה חלמתי אותו או לא? איך אני יודע אם להתייחס לחלום או לא להתייחס לחלום? אז הגמרא בברכות שהזכרנו, דף נוני עמוד ב', בא רבי יוחנן ומלמד אותנו. שלושה חלומות מתקיימים. איזה חלומות? חלום זה חלום שחלם אותו מתי? בשחרית. אם מישהו חלם עליך. חלום שלישי שמתקיים מהו? חלום שנשנה פעמיים. זה מתקיים. מאיפה יודעים את זה? איך נקרא בפרשה הבאה? והלשנות החלום אל פרעו פעמיים, למה? איך ההמשך? כי נכון הדבר, וממהר האלוהים לעשותו. חלום שאתה חולם אותו פעמיים זה כבר לא דברים בטלים, יש בו ממש. שימו לב, האחים הקדושים, יוסף הצדיק חולם חלום, השבטים הקדושים, מה עונים לו אחרי החלום הראשון שלו?
המלוך תמלוך עלינו, המשול תמשול בנו, ויוסיפו עוד שנוא אותו. מה אתה חולם כל מיני חלומות כאלה? אתה מסתרר עלינו כביכול, אתה באמצע, אתה אח הקטן, כולך, כולם מסביבך משתחווים לך, ויוסיפו עוד שנוא אותו. אחרי החלום השני לא כתוב שהמשיכו לשנוא אותו. מה כתוב אחרי החלום השני? ויקנו בו אחיו. למה ויקנו בו אחיו? כי ידעו שזה נכון. למה? אחרי שהוא חלם פעמיים סימן שזה נכון, ולכן אביו שמר את הדבר. למה? פעמיים הוא חלם, בטוח זה נכון. חלום שאדם חולם בשחרית, כן, יש בו ממש, כמו שכתוב בפסוק, ויהי בבוקר וטיפה עם רוחו. של מי? של פרעה. למה חלום של הבוקר הוא נכון? למה? אומר המהרש"א במקום, למה חלום של הבוקר הוא נכון? חלום של הלילה, אני אומר, למה בן אדם חלם בלילה? בגלל מה? מהרהורי ליבו, מהעשן של הדגים שעולה לו לראש. זה בערב שבת, בשעה 7 הוא הולך לישון, 8, ב-12, 1, 2, עוד הדג, העשן של הסולומון עולה לו לראש. זה טוב. אבל ב-5-6 בבוקר מה? די, נגמר, התעכל המזון שבמעב. אז החלום שהוא חולם ב-6 בבוקר, מה זה? זה חלום נכון, זה דבר ראשון. דבר שני, אין מראים לו לאדם בחלום, אלא מה? מירורי ליבו של יום. בלילה אתה חולם מירורי ליבו של יום, אבל בבוקר למחרת עוד לא הספקת להרער כלום. אז בטוח שהחלום הזה שאתה חולם מהו? סימן שהחלום הזה נכון. ויהי בבוקר וטיפה עם רוחו. פה אנחנו מגיעים בעזרת השם לחג החנוכה. עוד מעט נגיד בעל הניסים, ומסרת גיבורים ביד חלשים ורבים ביד מעטים, וזה דין ביד עוסקי תורתך, לך עשית השם גדול וקדוש בעולמך. מה זה קשור לפרשת וישב? מה זה קשור לפרשת מקץ? אז תראו, כמה אנשים היו שהלכו להילחם ביחד עם, עם היוונים? 6 למאן דאמר 1, 11, 13. טוב שאין לנו 7, 8, 11, 13, כמו בציצית, לא? או 6, או 11, או 13. אתה יכול להוריד 13 אנשים באיראן, מובחרים הכי שיהיו, יכולים לנצח את כל האיראנים האלה? לא שייך במציאות, לא שייך. אתם הולכים להילחם, ואתם בטוחים מי להשם אליי, השם יעשה לנו נס. אין סומכים על הנס, בשביל מה הלכתם למלחמה? זה לא מאבד עצמו לדעת? התשובה לזה כתובה בפרשה שלנו. מה? יש לנו בהתחלת החלומות של יוסף הצדיק, נכון? בסוף הפרשה יש לנו את החלומות של מי? שר המשקים ושר האופי. מה זה קשור ליוסף? תקף נר. מה זה קשור לחנוכה? תקף נר. שר המשקים ושר האופים קמים בבוקר, הפנים שלהם זועפות. הפנים שלהם זועפות. כועסים. מה קרה כועסים? חלום חלמנו ואין מי שיפתור אותו. אומר להם יוסף, תספרו לי. הלא לאלוהים פתרונים, ספרו נא לי. מה היה החטא שלהם ששמו אותם בבית האסורים? בתורה לא כתוב. בפרשה לא כתוב. במדרש מביא את זה רש"י, כותב לנו, החטא של שר המשקים מה היה? מה היה החטא של שר המשקים? שנמצא זבוב במשקה של המלך, שהוא מביא למלך. והחטא של שר האופי מה היה? שנמצא אבן, שנמצא צרור אבן בגלוסקה, בתוך הבורקס שצריך להעביר למלך. שמו את שניהם איפה? בבית האסורים. שניהם חולמים חלום. יוסף הצדיק שומע את החלום שלהם, לשר המשקים מה הוא אומר לו? יאללה, לך תתגלח, תתכונן, עוד 3 ימים אתה חוזר איפה? חוזר ללשכה שלך. שר האופים, ויר שר האופים כי טוב פתר, אף אני בחלומי, 3 סלי חורי על ראשי, מה אומר לו יוסף הצדיק? בעוד 3 ימים מה יהיה? יישא פרעה את ראשך מעליך, יאללה, מתחילה הספירה לאחור. למה לזה הוא פתר ככה, לזה הוא פתר ככה? למה לשר המשקים הוא פתר לטובה ולשר האופים לרע? זה אחד. ושתיים, אני שואל אתכם, מי החטא שלו היה יותר גדול? שר המשקים או שר האופים? מה אתם אומרים? מי החטא שלו היה יותר גדול? שר המשקים או שר האופים? שר המשקים, למה? שר המשקים מביא את השתייה למלך. תסתכל, תראה אם יש איזה זבוב, איזה דבורה בפנים, לא? זה דבר שהוא נראה על העין. אבל שר האופים, מה ייקח? כל בורקס ובורקס התחיל למעוך אותו, לראות אם יש שם... עשיתי את העבודה שלי, הבאתי לך את הלחם, מה אתה רוצה? אני לא האופה. שר המשקים, החטא שלו לכאורה היה יותר גדול. מה פותר לו יוסף הצדיק? בעוד 3 ימים מה יהיה?
יחזיר אותך ללשכה שלך, תחזור, תהיה שר, כי אם זכרתני והזכרתני, הכל טוב ויפה. שר האופים, בעוד 3 ימים, מישא פרות ראשך מעליך. למה? הרי החטא של שר המשקים לכאורה היה יותר גדול. אבל אומרים לנו המפרשים, לא סתם יוסף פתר את החלום לשר המשקים בצורה הזו, ולשר האופים בצורה הזו. אנחנו יודעים מה זה שר המשקים ושר האופים. אם אני שואל אתכם, שר המשקים, מה היה התפקיד של שר המשקים? מה התפקיד של שר המשקים? מה היה התפקיד שלו? מה? מה צריך לעשות? מה התפקיד שלו שר המשקים? אחראי על כל השתייה של המלך? לא. ושר האופים מה היה? אחראי להיות אופה של המלך? אם הוא היה אחראי להיות אופה של המלך, אז למה לא מצאת את הגלוסקה בפנים? אז אתה פושע, מגיע לך עונש. אבל שימו לב, שר המשקים ושר האופים לא היו, לא מתעסקים עם המשקאות ולא מתעסקים עם האפייה. אז למה זה שר המשקים ושר האופים? שר המשקים, התפקיד שלו היחידי מה היה? מלצר. היה צריך להביא את השתייה מהחדר אוכל, מהמטבח של המלך, למלך בשעה שהוא יושב בפגישות. מי זה היה שר המשקים? איזה אדם גבוה, נאה, רזה, יפה, לבוש יפה. זה הכבוד של המלך, לא? שר המשקים, אדם גבוה ונאה, הוא מגיש את השתייה מאיפה? מהמטבח לתוך הארמון של המלך, לתוך חדר הישיבות של המלך. שר האופים, מה היה התפקיד שלו? לא להיות ליד התנור. מה היה התפקיד של שר האופים? להביא את הבורקס, לשים על השולחן, זה הכל. עכשיו, בא יוסף הצדיק, שומע את החלום של שר המשקים. שימו לב מה החלום של שר המשקים. מה? ויספר שר המשקים את חלומו ליוסף, ויאמר לו בחלומי, והנה גפן לפניי. מה חולם שר המשקים בלילה? שאיפה הוא נמצא? הוא נמצא בשדות של הגפנים שם, הוא נמצא ברמת הגולן, הולך נמצא בין כל היקבים, לא בין היקבים, בין כל הקרמים, בין כל המקומות כדי לחפש ענבים טובים למלך. ממשיך שר האופים, ובגפן 3 שריגים, והיא כפורחת עלתה ניצה. בדמיון שלו בחלום בלילה מה הוא רואה? הוא מוצא איזה קרם, הוא רואה את הקרם הזה שיוצא משם מה? שריגים, ומהשריגים האלה מה יוצא? יוצא לאט לאט, עלתה ניצה, והיא כפורחת עלתה ניצה, הבשילו אשכנותיה מה? ענבים. זה התפקיד שלו? מה התפקיד שלו? להגיש סך הכל את הכוס של היין. מה עושה לך שר המשקים? חולם בלילה איך הוא מסתובב בקרמים, איך הוא רואה את הגפן שהיא פורחת, איך הוא רואה שמה? שהענבים גודלים. אין מראים לו לאדם בלילה אלא מה? מרורי ליבו של יום. אומר יוסף הצדיק, תראה איזה נאמנות יש לו למלך. תראה איזה נאמנות, אתה צריך סך הכל להגיש את הכוס. לא רק שהוא חולם איך שהוא מגיש את הכוס, הוא חולם גם כן על כל תהליך הייצור. וכוס פרעו בידי, ויקח את הענבים ויסחט אותם אל כוס פרעו. זה לא התפקיד שלו. בעיקר, ויתן את הכוס על כף פרעו. אני לוקח את הכוס, שם אותה איפה? על היד של פרעו, אין מאושר ממני בעולם. אומר לו יוסף הצדיק, אם אתה באמת כל כך נאמן למלך, אם אתה כל כך עושה את העבודה שלך מעל מה שצריך, הרי אתה התפקיד שלך להגיש את הכוס למלך, אתה חולם שאתה בקרמים, כל היום בטח דמיינת את זה, להביא למלך איזה יין טוב, סימן שאתה יש לך נאמנות מוחלטת למלך. אז גם אם קרה שפעם אחד מה היה, נמצא זבוב בתוך הכוס שלך, לא קרה כלום. 3 השריגים, 3 ימים הם, בעוד 3 ימים מה יהיה? יחזיר אותך, אל תדאג, אתה נאמן למלך. קרה פעם אחת שהלכת לו בתלם, בדיל ויעבור. מיד מי שומע את זה? שומע את זה שר האופים. ויר שר האופים כי טוב פתר, אף אני בחלומי, גם אני רוצה לחזור ללשכה שלי. אומר לו יוסף, אין בעיה, תגיד לי מה החלום שחלמת. אף אני בחלומי, והנה 3 סלי חורי על ראשי. אני רואה את הסלים איפה? על הראש שלי. הוא לא רואה את עצמו מטייל בשדות של השיבולים כמו שהיה שר המשקים. הוא לא רואה את עצמו רואה את כל הלישה של המלך שעושים למלך. הוא לא רואה את עצמו מערבל את הקמח וכל העניין של האפייה. מה הוא רואה? הוא רואה את התוצאה המוקדמת. 3 סלי חורי איפה? על ראשי. אומר לו, אתה לא נאמן למלך. אתה בא להחתים כרטיס וללכת. אם נמצא אבן בתוך הגלוסקה של המלך, בעוד 3 ימים מה יהיה? לוקח אותך כפרה. ושימו לב, שר המשקים אומר לו, והנה גפן לפניי, נכון?
שר האופי, מה הוא אומר לו? והנה שלושה סלי חורי, איפה? על ראשי. שר המשקים מדמיין את כל, את כל הקרם, מדמיין את כל, את כל העצים. שר האופי, מה? על הראש, לא לפניי ולא שום דבר. זה אחד. דבר שני, שר המשקים, שר האופים, כמה סלים היה לו על הראש? שלוש. איפה היה הבורקסים של המלך? באיזה סל? העליון או התחתון? העליון. אם היה באמצעי זה טוב, אבל אתה לוקח מהמאפייה, אתה לוקח מהמאפייה את הבורקסים של המלך, שם את זה על העליון, בסל העליון. יש כל מיני ציפורים שעוברים, יכולים לטנף, יכולים לנקר, יש פיח ברחובות. למה לא שמת את זה איפה? באמצע. היית שם את זה באמצעי. לא, אתה לא אכפת לך. מה התפקיד שלי? להעביר מפה לפה, מצוות אנשים מלומדה, אני עושה. דבר שלישי, איזה סלים היו לו לשר האופים? סלי חורי, סלים מחוררים. סלים מחוררים, זה טוב לשער שכם. לא, לא בשביל לקחת את זה בשביל המלך. למלך מה אתה צריך לעשות? להביא לו במה? אתה צריך להביא לו בכסף וזהב. זאת אומרת שאתה אינך נאמנות למלך, אתה מה עושה סך הכל? אתה עושה את העבודה שלך, יוכל צרור, לא יוכל צרור, זה לא משנה. אני רוצה מחתים כרטיס, תן לי את המזכורת בסוף החודש. אומר לו יוסף, אם אתה אין לך נאמנות למלך, אז בעוד שלושה ימים מה יהיה? יישא פרעה את ראשך מעליך. איפה שיש נאמנות, איפה שיש דבקות, אז בסוף מה יוצא? בסוף יוצא שהאדם מנצח. אומרת הגמרא בחולין, דף צדיק א' עמוד א', חלום של הגפן מרמז לנו על מה? מרמז על עם ישראל. עם ישראל נמשל לגפן. באו היוונים, מה רצו לבטל מעם ישראל? חודש, שבת ומילה. נגיד עכשיו בעל הניסים, לשכחם תורתך ולעבירה מחוקי רצונך. בא יהודה המכבי, בא יוחנן כהן גדול, מי להשם אליי? אנחנו הולכים ומוסרים את הנפש בשביל מה? בשביל המצוות שלנו. אנחנו הולכים ומוסרים את הנפש כדי להיות עבדים נאמנים לקדוש ברוך הוא. איפה שיש נאמנות, איפה שיש חריצות, איפה שיש מסירות, שורה התחתונה בסוף מה נהיה? שורה התחתונה זה משתלם. למה? הוא מסר את הגיבורים ביד חלשים, ורבים ביד מעטים, וזה דין ביד עוסקי תורתך. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקנו נזכיר, היו שבע אנשים, היו שש, היו 11, היו 13, זה לא משנה. למה? אתם באתם בתור נאמנות למלך. איפה שיש נאמנות למלך, סופו של דבר מה? זה משתלם. זה חג החנוכה. קבעו שמונת ימי חנוכה אלו בהלל ובהודעה. הלילה בעזרת השם נזכה להדליק נר ראשון של חנוכה, ונזכה שבאים עלינו הימים האלה, הימים האלה של החנוכה, הימים של אור, יאירו לנו לכל השנה כולה. בזכות הדלקת נרות החנוכה נזכה לביאת משיח צדקנו. הרי משיח ראשי תיבות, מדליקים שמונת ימי חנוכה. נזכה להדליק את החנוכיה בבית המקדש במהרה בימינו, אמן ואמן.